אצלנו בגן נפרדים בשמחה, כי היום הוא לא ארוך ונפגשים שוב מחר, חוץ מאלה שפתאום לא חוזרים יותר לגן. אמרו לי שהם רק עברו דירה מעבר לענן, אז בלילות קרים עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו. היא בוכה שהוא מציע לה להיות כל עולמו בערב שלפני המלחמה. אצלנו בגדוד יש המון חיילים, את חלקם אני אוהב, את חלקם